חוויה. מעניינת ושונה. יצאנו לסיור קסום בירושלים, חוויה מתוכננת, והיה ממש ממש כיף. התהלכנו בסמטאות. העיר העתיקה, הכרנו מקומות שכבר היינו בהם, אבל הסתכלנו ממש בנקודות מבט שונות. זה היה זמן איכות לשבת ביחד ולדבר ולחזק את הקשר. פתרנו יחידות מקסימות ומדהימות, וחשבנו, זה היה יחידות מעניינות ומרתקות, ולחפש כל פרט, ולהסתכל, ולדעת, ולחשב. ולשים לב לפרטים הקטנים זה מאוד מאוד חשוב. ולצאת לקרב. לצאת לקרב, יצאנו גם לקרב, מה להשאיר בבית, איזה דברים אנחנו לא רוצים. ממש היה חוויה מרתקת וקסומה. שאנחנו ממליצים לכם לבוא וליהנות מהאוויר הטוב, מהנוף היפה של העיר העתיקה, וגם לסיים בטעם טוב. ממליצים לכם. ממש טעים, ממש. חזקו ואימצו.